כמו שאנחנו עומדים בקרב. אנחנו נעמוד במרחק לוק מינוס, כמו שאתה מתראות בצהוב הזה, מחזיקים את הכדור ביד השמאלית, סליחה, ביד הקדמית. זה שמאלית, זה תהיה יד ימית. אנחנו לוקחים את הכדור וזורקים כאילו אנחנו עומדים ג'אז. עכשיו חבר'ה, שבת ולזרוק את הכדור לשמשה. נתחיל באיזי, והתנועה צריכה להיות כמו שאני זורק יד. זאת אומרת, שאם אני זורק מכה, המכה היא פה, מפה. אני לא אומר את הלופק. אני זורק מהזרוע ומהכתף. בצורה הזאת אני עומד. עכשיו, זה שתופס, גם תופס ביד הקדמית. שימו לב, תופס ביד הקדמית. אני רוצה פה, זרקתי מכה. איזה אדם עוד לתפוס? יופי. עוד תשאר בזה. זרוק אליי. פה. אוקיי? זרוק את זה אליי. פה, אין. לא להתכוון. זרוק, זרוק אליי. הופ. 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 כמו שאני זורק מכה. שימו לב, כמו מכה. כמו מכה, בצורה הזאת. אוקיי? זה התרגיל. אנחנו זורקים 3 דקות. דקה וחצי, סליחה, יד שמאל. או 2 דקות יד שמאל. עוד 2 דקות. זורקים יד ימין, כמו שאנחנו זורקים אגרוף. אנחנו זורקים מהרגליים דרך המותניים, מחזקים את התחת שלנו, מכניסים את הכתף. אוקיי? הוא תופס, זה שתופס, תופס עם יד ימין, גם כן, עם יד האחורי. שמאלי זה הפוך, לא נורא. מחזיק את היד פה. עכשיו, אני לא מפיל את היד, אני זורק כמו שאני זורק בקף, בצורה הזאת. רק אוויר, שים לב, הראש, בפנים. אוקיי? זה לא רק מכה. עכשיו, עד שמקבלים את האוריינטציה, לא לזרוק לחלונות. להתחיל לאט. לאט לאט להגמיד, אוקיי? פרסט ראונד, לשמאל, לקדמי. ולא לזרוק כתוב. הלאה. ידיים. הופ. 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 הופ.